Whoa. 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 Whoa, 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 whoa. וואו, חברים, אני בשוק מכם, אתם פשוט מטורפים. העליתי את הסרטון על מות השריף ביום חמישי, ועכשיו יום שבת בערב. זאת אומרת, עכשיו, מחר יום ראשון, מוצ"ש, קיצר. ועכשיו השעה 11 בלילה, והסרטון עם 2,000 צפיות. אתם מטורפים, ואתם לא נורמליים, שאמרתי שאין סיכוי שאני עושה לכם עוד חלק הכי הכי מהר. טוב, אז מה קורה חברים? כאן אליהו בן חסי, אלי גוף, בעוד סרטון חדש ומעניין. והיום חברים, אני חושבת זאת הפעם הראשונה שאני הכי הכי שמח לצלם לכם סרטון, כי וואלה, זה הכי מגיע לכם. אז חברים, העליתם אותי אשכרה 30 סאבים ביום אחד, בלי שום לייק ובלי שום כלום. הגענו ל-2,000 צפיות, ועכשיו, אני לא יודע כמה יהיה בעריכה, אני לא יודע כמה יהיה כשהסרטון הזה יעלה, זה בטח ממשיך לעלות כי אתם מדורפים. אז איך יכולתי לומר לכם לא, אחרי שביקשתם כל כך יפה, והגעתם ל-110 לייקים, לפחות עכשיו שאני אצלם את זה, ואתם מדורפים. אז חברים, החלטתי לפנק אתכם, והשבוע יעלה שתי סרטונים על עוד מוד מטורף, שאני אנסה להשיג לכם הכי מהר. זה יהיה או המוד של הרופא, או מוד בטל רויאל מטורף. אז חברים, היום אני רוצה להראות לכם איך להתקין את מוד הג'סטר באמונג אס. אבל חברים, לפני שאנחנו מתחילים, לא, ממש לא פרסום סאבים. אני רוצה להסביר לכם מה זה המוד הזה בעצם. אז לפני שאני מסביר על מוד הג'סטר, אני רוצה להסביר לכם רגע על מודים ורולים באמונג אס. יש שתי סוגי דברים חדשים באמונג אס. יש מודים ויש רולים. מוד זה סגנון משחק. כולם יכולים לעשות ונטים, כולם זובים. אפשר לשים אותו צבע כמה פעמים. ויש רול, שזה אומר שיש תפקיד נוסף במשחק. כמו הרופא, כמו השריף, כמו הג'סטר. זה עוד תפקיד נוסף. יש קרומט, אימפוסטר ותפקיד נוסף. אז היום אני רוצה להראות לכם ולהסביר לכם על רול הג'סטר באמונג אס. אז מה זה בעצם רול הג'סטר? אז רול הג'סטר, כמו שאמרתי, מוסיף לכם תפקיד נוסף במשחק שנקרא ג'סטר. ולא, אין לו יכולת מיוחדת, הוא לא יכול לרצוח או לרפות או לעשות ונטים, ממש שזה לא יהיה. יש לו מטרה אחת, שידיחו אותו מהמשחק והוא לא אימפוסטר. הוא אמור לגרום לחברים שלו לחשוב שהוא אימפוסטר ושהם ידיחו אותו. ובשנייה שהם מדיחים אותו, המשחק נגמר, והוא מנצח. ואם הקרומייט עולים על האימפוסטרים, הם מפסיד. או אם הם גומרים את המשימות. או אם האימפוסטרים מנצחים. רק הוא יכול לנצח, בדיוק כמו אימפוסטרים. אז חברים, בלי חזירות מותרות, בואו אני אראה לכם איך להתקין את המוד. אז חברים, רק משהו אחד קטן לפני שמתחילים, אני אשמח שתירשמו לערוץ, כי אני באמת משקיע כל כך בשבילכם. אף אחד עדיין לא עשה סרטון על מוד הג'סטר באמונג אס, הוא על מוד השריף, אני הראשון שעושה לכם את הסרטונים האלה, ואני גם אמשיך לעשות לכם ראשונים את הסרטונים האלה, כי אני מחפש ביוטיוב, בטוויטר, באינסטגרם, רק כדי להתקין לכם את המודים האלה ראשונים. וכן חברים, כמו שאתם זוכרים, יש לי מטרה להגיע ל-500 מנויים עד השני לשני, ואני בטוח שתצליחו להביא אותי לשם, למה אתם קהל מטורף. טוב, אז חברים, מקווה שאתם מוכנים, בואו נתחיל. טוב, אז חברים, כמו שאתם רואים לפניכם, אני באתר של skeld.net. מוד הג'סטר נמצא בסקלד.net עם עוד המון מודים, מוד הזומבי ומוד הוונטים, מלא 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 מודים. אז חברים, הקישור הוא כבר בתיאור, תיכנסו ואני אסביר לכם איך עושים את זה. וחברים, אני רוצה לומר שאפשר גם לעשות את זה בטלפון, בניגוד למודים אחרים. לכן, אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על איך להתקין את זה בטלפון, תכתבו לי למטה בתגובות. ועל כל שאלה שיש לכם, אתם מוזמנים לכתוב בתגובות, אני עונה על הכל, באמת על הכל. טוב, אז חברים, ככה האתר נראה. אתם רואים אנדרואיד אפ, שזה אפליקציה באנדרואיד שאיתה אנחנו נוריד לטלפון אם נוריד, ולמחשב. אז אתם יורדים למטה ויש לכם on windows. אתם לוחצים על download our launcher, וזה פשוט מתחיל להוריד לכם פה למטה. זה לוקח באמת שנייה אחת. אני לוחץ על זה, זה יטען לרגע, ויפתח לי את המשחק פשוט. עכשיו חברים, תקשיבו, יש סיכוי מאוד מאוד גדול שזה לא יפתח לכם את המשחק. מה שאתם צריכים לעשות, הוא יפתר לכם את צייר הקבצים. מה שאתם צריכים לעשות, אתם צריכים להיכנס לתיקייה שבה הורדתם את האמונג אס. אם קניתם, זה יהיה בקוננסי, פרוגרם פייל כפול 86, סטים, סטים אפס, קומון, אמונג אס, ובתוך זה לבחור את המשחק. ואם הורדתם, איפה שהתקנתם את זה, זה אמור להיות שמה. בעצם זה יפתח לכם חלונית כזאת, שבה אתם תצטרכו להיכנס למחשב זה, קוננסי, פרוגרם פייל כפול 86, סטים, סטים אפס, קומון, אמונג אס, ולבחור בזה. ואז ללחוץ על אופן שיהיה לכם. ואז זה פשוט יפתח לכם את המשחק. עכשיו, אם סגרתם את האמונג אס ואתם רוצים לפתוח עוד פעם על המודים של skeld.net, אתם חייבים לפתוח את האמונג אס דרך הסקלד לאנצ'ר. לא דרך האמונג אס שלכם, להיכנס לסקלד לאנצ'ר איפה שהורדתם אותו, אני רגע אעביר אותו לשולחן העבודה,
ללחוץ עליו, הוא יפתר לכם את האמון גס אוטומטי. אם לא תעשו את זה, זה לא יעבוד לכם. ועכשיו חברים, אתם לוחצים על אונליין כמו כל משחק רגיל, וכמו שאתם רואים, מופיע לכם כאן scaled.net. אז חברים, אני רוצה להסביר לכם משהו ממש ממש מגניב על scaled.net. אם אתם רוצים לשחק בפאבליק, זה יעבוד לכם, בניגוד למודים אחרים שזה לא עובד בפאבליק. ויש משהו שונה. אם תלחצו על פאבליק, זה לא יכתוב לכם פה את שם המפה, זה יכתוב לכם את סגנון המשחק. Switch Hero, Twins, שזה אותו צבע, Standard, שזה רגיל, Troll, Vent, 50-50, Crazy Color ועוד מלא. וכמו שאתם רואים, אם אני אעשה... וכמו שאתם רואים, אם אני אעשה Refresh, זה יפתח לי דברים אחרים. כמו שאתם רואים, יש לכם פה, המון משחקים, זומבי, ג'סטר ועוד מלא. אז כמו שאתם רואים, אני עכשיו נכנסתי לפאבליק, וזה עובד לי, ואנחנו על מוד הג'סטר. טוב אז חברים, עכשיו אם אתם רוצים לשנות דברים במשחק, אתם צריכים להיכנס לצ'אט, וכמו שאתם רואים, יש כאן הודעה שנשלחה מהסרבר, שכדי לשנות את כל ההגדרות של המשחק, גם את האימפוסטרים, גם את המהירות של השחקנים, גם את המשימות, מפה. אתם לוחצים על אלכסון וכותבים אלפ. וזה ייתן לכם את כל הקומנט שאתם יכולים לעשות, אימפוסטרים, שזה יסתיר את השמות, את הקולדאון, את המפה, את הפלייר, את הספיד. אז אני בעצם רוצה לשנות את הסוג משחק, את הגיימוד. אז אני אכתוב אלכסון ואני אכתוב גיימוד. ועכשיו חברים, הוא ייתן לי את כל הגיימוד שאני יכול לכתוב. אז אני במקרה שלנו רוצה את ג'סטר. אז אני אעשה אלכסון ואכתוב גיימוד ג'סטר. וכמו שאתם רואים חברים, כתב לי סקסספולי. הצלחתי לשנות את המשחק לג'סטר. והוא מסביר לי מה יקרה. אחד מהצרכנים יהיה ג'סטר. אם הג'סטר מקבל ווט מכולם, הוא מנצח. כמו שאתם רואים, ככה אני יכול לשנות את הכל. ועכשיו יש לי משחק. ג'סטר. טוב אז חברים, זה היה הסרטון היום, אני אשמח שתירשמו לערוץ ותיתנו בלייק, וגם הפעם אני רוצה להציג מטרת לייק אם אתם רוצים עוד מוד. בואו ננסה להגיע ל-100 לייקים בשביל עוד מוד. כל שאלה שאתם יכולים, אתם יכולים לכתוב בתגובות, וכמו שאני מזכיר לכם, אני רוצה להגיע ל-500 מנויים עד השני לשני, אז בואו תירשמו לערוץ, וביחד אנחנו יכולים להגיע למלא מנויים, ולייב כל יום, סרטון, אפילו 3 סרטונים בשבוע בשבילכם. חברים, משהו אחד באמת קטן, אני השבוע יעלה עוד סרטון שאני אסביר על איך להתקין את מוד השריף שוב ואסביר עוד דברים חשובים על המשחק, כי לא הסברתי שם, כי זה היה אמור להיות מובן מאליו ועדיין הילדים לא הבינו, אז אני אסביר את זה בסרטון שיעלה השבוע, ואני חושב שעד הפעם הבאה, יאללה ביי.